זה גם יכול להיות על ידי התנהגות שיש לכם, משהו שאתם כל הזמן עושים בצורה פיזית נגיד. זה גם יכול להיות על ידי המראה החיצוני שלכם. אוקיי? מכירים נגיד את ההוא בטיקטוק שאוכל מלא אוכל והוא שרירי כזה? שהוא עושה כזה תחרויות של אוכל? אוקיי? זה היה מבחן קצה הלשון עכשיו. לא אמרתי את השם ותיארתי אותו על ידי דברים שהוא עושה ואיך שהוא נראה, ואתם ידעתם למלא את החסר. וזה מעולה. כולכם רוצים להצליח לעבור את המבחן הזה, שבעצם אני אצליח לתאר אתכם מבלי להגיד את השם שלכם, אני אגיד דברים שמקושרים למותג שלכם שאתם עושים שוב ושוב ושוב ושוב. אוקיי? וזה הדרך שלכם להיות זכירים ברשתות החברתיות. אתם רוצים שיזכרו אתכם ברשתות החברתיות על ידי זה שאתם עושים את אותם הדברים. וככה אנחנו בונים לאט לאט מותג, כי אנחנו מקשרים בין משהו לבין משהו. ואני גם יכול לעשות את זה עם אנשים שאתם כנראה מכירים בחול.